הזוהר הקדוש, דף היומי, שיעור למתחילים. לומדים היום בעזרת השם, עמודים שין יוטט שין קף, אנחנו קצת בפיגור, אנחנו בעוד תף יודלת. לומדים בבראשית כרך בית. במאמר זה, שהוא המשך מאמר של נעשה אדם, ייתן לנו עוד דרך להבין מי הוא האדם. נקודה זו היא נקודה חשובה כדי להבין מי הוא האדם, כי לנו בעולמנו יש את הצד דומם צומח חי שבתוכנו ואת צד האדם. השאיפה של האדם לפעול את צד האדם שבו. כי רק צד האדם שבו הוא זה שיכול לאהוב, יכול להתקשר לבורא. לא באנו לעולם אלא כדי לפעול את צד האדם שבנו. לכן אם נדע מי הוא האדם שבנו, אז יש לנו סיכוי טוב יותר להכיר את התכונות הראויות לו, ואליו לכוון את מעשינו. כמו שראינו ולמדנו, האדם הוא לא זה שלמשל מסודר, עושה הכל בסדר. זה גם רובוט יכול לעשות. רובוט תמיד מי יכול להגיע בזמן, ותמיד להרן שורי בית, תמיד לעשות עבודה הטכנית. הוא גם לא זה שמרחם, זה לא נקרא אדם. ראינו גם בעלי חיים מרחמים. אז מי זה האדם? ראינו שהאדם זה גם לא מי שמתנהל בצורה מסודרת ומבחינה חברתית מצוינת. ראינו שזה אווזים גם מתנהגים ככה. ועוד כאלה וכן אנחנו יכולים לראות בכל בעלי החיים את כל התכונות כמעט. שבהם אנחנו לומדים באמת הרבה מידות, הרבה תכונות כמו שאומרים לנו חז"ל. אבל מי הוא האדם? אומר בעל הסולם, הקדמה לספר הזוהר, שהאדם הוא הבחירה. צד הבחירה, זה האדם. שרק לאדם ניתן צד הבחירה. ואם אדם יכול ליישם את צד הבחירה שבתוכו, הוא יכול להתקשר לבורא. וזה כוח נפשי, לא הכרעה, בחירה. הכרעה זה הוא לא מחליט מה יהיה, הוא רק יכול לבחור. הבחירה זה לא אם אני רוצה את הכוס הזאת או הכוס הזאת. הוא אומרים לי, תראה, יש לך שתיים, איזה אתה רוצה, את זה או את זה תבחר. זה לא בחירה. מה זה? ברירה. נכון, זה ברירה, זה לא בחירה. ברירה יכול לעשות גם מחשב. בחירה, כשיש דבר אחד, או שאתה בוחר בו, או שאתה לא בוחר בו. זה הבחירה. מה זה לבחור בו? זה איזשהו כוח נפשי שאני צריך להפעיל לדבר, מעין הסכמה פנימית להתחבר אל הדבר הזה. הוא בחרת בחיים. לא, אתה לא צריך לבחור בין החיים והמוות. יש לך את החיים ואת המוות. אז לא בחרת בין החיים והמוות, הוא בחרת בחיים. זה אתה צריך לבחור. להתחבר עם הרעיון הזה של חיים, זה נקרא לבחור בו. בלי בחירה אין אהבה. בלי בחירה אין נשמה. בלי בחירה אין אדם. זה צד האדם. יש הרבה מאוד תכונות נלוות שתומכות ועוזרות ומסייעות ויוצרות סביבה ראויה כדי להגיע לנקודת הבחירה הזאת, אבל זה האדם. ואין כפייה ברוחניות, וזו הנקודה הרוחנית הכללית של צד האדם, וכל שאר הדברים האחרים הם פרטים שיכולים להשתנות, אבל בזה אין העדר. כל פעם כשפעלת בזה קצת, אז זכית בזה, ואת זה צריך לחפש. אבל מה כתוב אומר לנו? הוא אומר לנו, בואו תראו מזה האדם. תראו מזה צד הבחירה, שזה דבר מאוד מופשט. צריכים להבין מי הוא, מאיפה הוא נובע. ובא ומסביר לנו ואומר לנו כך. הוא אומר, עוד יש לפרש נעשה אדם. הקדוש ברוך הוא אמר, אז עוד פעם, עוד יש לפרש הכתוב נעשה אדם. הקדוש ברוך הוא אמר, דהיינו שהמשיך לילו התחתונים הבאים מצד העליונים, את הסוד של שם הזה העולה במספר אדם. איזה שם? שנקרא מה? כי אדם בגימטריה מה? מה זה מה? מה? זה י' כ' ו' כ' במילוי אלפין, שגורם מה? כל בחינת מה זה חוסר שלמות. אז הוא מראה את האדם בחוסר שלמות הזאת, אבל יש לחוסר שלמות הזאת איזושהי תכונה מיוחדת, שיכולה לגרום לשלמות לעליון, ועל ידי זה שיכולה לגרום שלמות לעליון, גם היא זוכה בשלמות. זאת אומרת, יש לה שלמות פוטנציאלית. כך נברא האדם, כמו מבחינת מה? שלמות פוטנציאלית. חוסר שלמות, שעל ידי זה שהוא יקנה את השלמות ויעשה פעולה, הוא יקנה את השלמות הזאת. ולכן הוא עולה לעליונים, עולה לאזון, שהם נקראים הקדוש ברוך הוא והשכינה הקדושה, וגורם שם שלמות. היות, ואין לנו אפשרות ישירות לבורא לעלות, אז איך נפעל את זה? בכל מקום שאנחנו יכולים לייצר קשר של שלמות, ומה זה שלמות? זה שלום בין שניים, אהבה, שניים או יותר,
אז אנחנו נעשה את רצון הקדוש ברוך הוא. נגרום, כל מי שגורם אהבה בעולם, הוא עצמו הופך להיות אדם אוהב יותר. ולכן אנחנו, יש לנו תפקיד לגרום אהבה בעולם. אין אהבה בלי פנימיות, אין אהבה חיצונית, אין אהבה שהיא באה על צד הגוף, אין דבר כזה אהבה כזאת. אהבה באה רק מצד הנשמה, ולכן שמה אנחנו צריכים לעשות את העבודה. איזה עבודה? הוא אומר, לעלות למעלה לגרום לאהבה, ומה שגורמים לאהבה לרצון העליון, לשלמות, אז אתה מקבל גם את השלמות הזאת. איפה העליון רוצה שלמות? איך אני יודע מה הוא רוצה? מה, אני רק אגיד לו, אני מבקש שלמות, מבקש שיש שלמות בעולם? הקדוש ברוך הוא אומר לך, תראה, אני עשיתי בריאות בעולם. התפקיד שלך, אני רוצה שאתה תעשה שלום בעולם. יש לנו תפקיד גדול בעולם. ולכן אומר, בהקדמה לפנים מאירות ומסבירות, לא מצב רחל לישראל, אלא השלום. השם עוז לעמו ייתן, השם יברך את עמו בשלום, וכל המאמר בנוי על זה. מה זה השלום הזאת? זה השלמות, זה זיווג די יסוד. ולזה צריך להגיע. כל מקום שאתה הולך, אתה צריך לייצר השלמות, ולא מחלוקת. אבל לפעמים, המחלוקת טובה, אם היא מחלוקת, כדי להביא לשלום. כי צריך גם הבדלה, אז הוא אומר, ככה צריך האדם לעבוד. ואומר לנו שהשם אדם רומז לימין שמאל באמצע. ואדם כולל בתוכו כל מה שלמעלה וכל מה שלמטה. הוא כלל כל הבריאות. והיות והוא גורם לשלמות למעלה גם הוא מקבל אותה, אבל שימו לב שלמרות שהתפקיד של האדם הוא כל הזמן לייצר שלמות, יש לו תפקיד גם לייצר מחלוקת. כי האדם בנוי מא' ד' ומם. א' שלמות. כמו שלמות הבורא, א' בנויה מבא ושני יהודים, שם הוויה, 26, גם אלופו של עולם זה א' שבא אדם. מ' מה זה? מ' אומר, זה כף שמאל. מ' שבא באמצע המילה למרבה המשרה, ומחלקת את האור, מחלקת את המילה באמצע. לוקח משהו שהוא שלם טבע, ומחלק אותה. למה? למה לעשות חלוקות? כי כל תפיסת האדם היא מהפרטים אל הכלל. ואם לא נתפוס את הפרטים, לא נבין את הכלל. לכן חייב קו שמאל. ולכן המם הזה הוא קו שמאל. אז תזכרו, לא להיות מעין מים שהכל אומר שלמות, צריך גם מצד שמאל, שיודע לעשות מחלוקת ברורה. אחר כך צריך לבוא לקו אמצעי שהוא הדלת. אז הוא אומר, ככה האדם בנוי ולא הסביר הרבה בזה, א' דלת מם. א' רומזת, הוא מקבל מהבבים העילאים, זה נקרא חסדים מחוסים, אמונה שלמה. קו שמאל מקבל מהמם, זה מם דלם הרבה המשרה, אפשר לומר גם שזה הצד המחלק. וכמו הכוח של הבינה, וקו האמצעי הוא בחינת דלת, שם השם אדם, שהדלת רומזת על זה כי הדלת זה מהלכות, ודלת היא זו שמחזיקה את המסך לזיווג. דהיינו במקום הרצון, שם מונח, מונחת האפשרות לבוא לקשר. ולכן צריך ליישם את הרצון לקשר. וזה קשר של קו אמצעי. עוד אומר לנו בתו תתוו, שהיות לאדם נולד והתדבקה בו חווה, אז כדי שהאדם יוכל להגיע ולהתאמן, לא אומר פה להתאמן, אני מוסיף, על השלמות הזאת של אהבה, אז היה צריך להפריד את הזכר והנקבה, כמו זון, שנפרדו ככה צריך להפריד את הנקבה מהזכר, כמו שהבריאה כולה נפרדה מהקדוש ברוך הוא, כדי שיבואו לקשר. כי ככה באים לאימון של קשר. אז כל מה שהוריד לעולם נשמות של זכרים ונקבות, יש לזה עניין גדול מאוד. למה כל העולם רדוף אחרי קשר בין זכרים לנקבות? מכיוון שזה היה רצון השם. רק זה מונח בקליפות. אבל זה רצון שמפעיל את כל העולם תמיד. וזה גם תמיד יפעיל את כל העולם. למה? כי זה כמו קשר בין הנברא לבורא. כל מה שהורידו, זכרים ונקבות, לכאורה זה נראה לא הגיוני. לא הגיוני. למה אין רק זכרים? או רק אנדרוגינוס. שיש גם את הזכר וגם את הנקבה יחד. בשביל מה צריך את כל הבלגן הזה של זכרים ונקבות? תשובה, כי דרך זה, אפשר להתאמן על מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, על הקו האמצעי.
על קשר. כי באנו לעולם להתאמן. ואם היה מוליד, אם היינו, לא היה נוטע בנו תאווה כזאת לרצות את הקשר בין זכר לנקבה, היינו עושים כל הגברים מדינה לבד, וכל האנשים היו עושות מדינה לבד, לא צריך אחד לשני. רק מפרים אחד לשני. מחשבה שונה לגמרי, זה כמו שלא יודע מה, הריות גרים עם, עם חתולות. מה הקשר בין זכר לנקבה? מחשבה שונה, תפיסה שונה, ועל זה רבים. זה כמו ימין ושמאל. אבל כל זה בדווקא ככה, אבל גם הדווקא שנרצה בזה. אנחנו לא יכולים לא לרצות בזה, כמו שאבא לא יכול לא לעובד בנו באופן רגיל. כך, גם זכר לא יכול לא לרצות נקבה, כמעט, ולא יכול לא לרצות נקבה. לרצות נקבה. וזה מונח בנו בכל העולם, תראו ככה העולם נוהג. למה? לקחת הנקבה, ניסר אותה מהאדם. זה מה שכותב, בפיל שינה וישן, והיה מוטל במקום בית המקדש של מטה. זה המקום הנכבד ביותר בעולם. תת זין אומר, וניסר אותו הקדוש ברוך הוא, הפריד הנקבה מהזכר. ופה אומר לנו דבר נפלא באמת. הוא אומר, האדם צריך לזר כנגדו. יש לו, אומר, ראה בספר הראשונים, שתי צלעות. לא משהו, צלע זה צד. צלע זה לא הצלעות שאנחנו מכירים. צלע נקרא צד. היא הייתה בצידו. רואה בו שתי צדדים. צד אחד שנקרא חווה וצד אחד שנקרא לילית. לילית זה הרצון לסיפוק אישי. חווה זה הרצון לקשר. הוא אומר, אני לקחתי את חווה וניתקתי אותך ממך, אותה ממך, שהיא תהיה עזר כנגדך. הוא אומר, ומה עם הרצון לסיפוק אישי? הוא אומר, לא. זאת לא. זאת הכנגד שהיא תפריע לך. עכשיו אתה צריך לבחור בחווה. זאת אומרת שאם יש לך רצון, ואתה אומר, יאללה, אם היה לי קצת טוב, היה לי בית יותר גדול, היה לי פרנסה יותר טובה, הייתי יותר שמח, הייתי יותר רזה, הייתי יותר יפה, יותר חכם, יותר כישרוני. כל הרצונות לסיפוקים אישיים, הוא אומר, זה לילית. אז מה, לא צריך לרצות סיפוק אישי? זה לא ייתן לך קשר עם הבורא, לא בשביל זה באת לעולם. אם אתה צריך את זה כסיוע, זה בסדר. אבל לא בשביל זה אתה מתחתן, בשביל סיפוק אישי, לא בשביל זה באת לעולם, כי זאת לילית, הרשע. ההכרח לא יגונה ולא ישובח. צריך את הסיפוק ההכרחי. אבל בעיקר מה שצריך האדם בעולמו, זה את הקשר. וזאת חווה. הוא אומר, ניסרתי את חווה. היא עזר כנגדך. ומשום מה, אנחנו רדופים דווקא אחרי לילית כל הזמן. מה עושה לילית? מה הדבר העיקרי שהיא עושה? מייללת. מתנהגת כמו חתולה. מה, איך מתנהגת חתולה? מייללת? כל הזמן אין לי. שורטת, מרשימה את כל העולם. ואוכלת זבל, כי היא לא יכולה ליהנות מהאמת. וחייב ליהנות, אז נהנים משטויות. וכשאנחנו מתנהגים ככה, צריכים לזכור שאנחנו הופכים להיות שליחים של לילית הרשעה. בגלל חטא אדם הראשון, אז כולנו נגועים בזה. אבל יש לנו תפקיד. והתפקיד שלנו להתחיל להיות הראיות. להתחיל להיות כמו חווה. מדרגת חיה. להסתפק במועט, לקחת רק את ההכרח. גם יש מעט עובדים את השם. זה להסתפק במועט. לקבל אחריות אישית, לא להשאיר את העולם, לקבל אחריות אישית, וכשמגיע האור, וליהנות מהאמת, סליחה, ליהנות מהאמת, והתענוג שיהיה מהאמת, זה נקרא הראיות, ככה צריך להתנהל, ואם ניקח את חווה לאישה, גם בצורה פנימית, וככה נתייחס לאנשים שלנו, אז זה יכול להביא שלום ולעשות את הקיום. זה לא קל, אבל זה התפקיד. לפחות אנחנו יודעים מהי נקודת השאיפה. עד כאן היום, תודה רבה.